הגעתי למצעד הגאווה בירושלים! האם מדובר בלסבית גאה או ב... מוחמד סלאח בלי עדשות! אני מתבלבל עם המגדר, יום אחד אני בן, יום אחד אני בת, ככה... אז לא הבנתי, עכשיו אתה בן או בת? אתה אלי או חנה? מאיפה אתה? חדרה. אה, מה? איפה? עלית דרך שער הגי? יש לך ניסיון. הרבה ניסיון. הספקת להיכנס באיזה 100 שערים. מה יותר חשוב, מצד הדגלים או מצד הגאווה? מצד הגאווה. אבל הרבה יותר אנשים נהרגים על רקע יהדותם. כל הבית כנסת שלי פה, אנחנו רוצים לתמוך בהם. אתה בן אדם טוב. תודה. מי ייתן ותמיד תהיה בצד הנותן. איך פה? ברוך השם. לא, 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 כפרה, עוד לא סיימנו. אתם רואים אח של סיימון, אני רואה. נוחל הגריינדר. בקרתם? ככה מחזירים להם, ככה. Where is your girlfriend? I don't have one here. Why? Hey, girlfriend! היי, הנה, תהי קולפנה, גרל. האמת, תמיד חשדתי בך, הלנד. אני שמות הגאה. זה שמות הגאה, ואתה שלו? כן. אה, זה אחו שמות. מה זה אומר רפורמים? זרם ביהדות, שמאמין בקבלה ובהכלה של השונה. חוץ מימנים. די לכיבוש! אבל איך זה קשור? זה קשור מאוד. פלסטין! מה את מעדיפה? זכויות ללהט"ב או לערבים? לערבים, כי אני זונה שלהם! שליים של זהב ושל נחושת ושל חור